אוקיי, שלום לכולם, כאן YGV וברוכים הבאים לפרק חדש של סיפור בדקה. אז היום אנחנו נדבר על השחקן פול פוגבה אחרי הרבה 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 תגובות שראיתי. לפני שאנחנו מתחילים את הסיפור אני רוצה להודות לכם על תמיכה מטורפת בערוץ. עלינו בהמון סאבים בזמן האחרון ואני קרוב פחות מ-100 סאבים ואנחנו ב-7,000 רשומים שזה פשוט מספר ענק, ואז אנחנו כבר קרובים ל-10,000 עוד יותר. אז עוד בערך 88 רשומים, אני לא טועה כרגע, אנחנו ב-7,000 סאבים. אז מי שלא רשום עדיין ונהנה מהתוכן מוזמן להירשם בכל זמן, ובואו נתחיל בסיפור. אז היום אנחנו נדבר על השחקן פול פוגבה. פול אביל פוגבה נולד ב-15 למרץ 1993 בלניסור מרן שבצרפת. פוגבה גדל בבית עם שתי האחים שלו, פלורנטין פוגבה ומתיאס פוגבה, ושני ההורים שלו שמקורם מגאנה. פוגבה הוא הקטן ביותר משלושת האחים. בגיל 6 התחיל פוגבה לשחק כדורגל לראשונה, והצטרף לקבוצת הנוער הראשונה שלו כמה שנים אחרי. פוגבה שיחק במועדון הנוער רוסיאן ברי בתחילת דרכו. שתי האחים של פוגבה הם גם שחקני כדורגל מקצועיים, הראשון פלורנטין משחק בסנט אטיאן בליגה הצרפתית, ומתיאס משחק בספרטה נוטרדם. פוגבה שיחק במועדונים שונים בצרפת וב-2009 הוא כבר היה מבוקש על ידי מספר קבוצות כמו מנצ'סטר סיטי וסנט אטיאן, אך אחרי ההסכם עם פיפה וההורים של פוגבה הוא חתם במנצ'סטר יונייטד בשנת 2009 והחל לשחק בליגה האנגלית. פוגבה כבש מספר שערים לא רב ואחרי מספר עונות הוא עזב את יונייטד מהסיבה שלא נתנו לו מקום בהרכב ומשם הוא הגיע לליגה האיטלקית וליובנטוס. ביובנטוס פוגבה התגלה יותר לעולם הכדורגל והראה את יכולותיו ולקח עם הקבוצה 4 פעמים את הליגה האיטלקית. לאחרונה פול פוגבה חתם בחזרה למנצ'סטר יונייטד, בעברה הכי יקרה בתולדות הכדורגל בסכום של 89 מיליון פאונד, והספיק לקחת עד עכשיו את גביע ה-EFL עם מנצ'סטר יונייטד. אוקיי חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהפרק הזה, אם נהנתם אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק, ולהירשם לערוץ שלי אם עוד לא נרשמתם, ואני אראה אתכם בפרק הבא. יאללה ביי.